בוים בעשרה דף קחז, אשור מתחיל בעזרת השם, שלוש וחצי שורות אחרונות של הדף הקודם. אומר רבי עמי, טומטום שנקרא ונמצא זוכר. בכור לאביו שנולד בעודו טומטום המקום סגור, לא ניכר, לא זכרות ולא נקבות. אחר כך הוא נקרא, עשו לו ניתוח ונמצא זכר. אינוי <אח> נוי נויטל פי שניים. אפילו שכעת ברור שהוא זכר. כל שכנדרי גינוס, שיש לו גם סימני זכרות, גם סימני נקבות, שאין ספקו עתיד להתוודע, ברור שלא מקבל פי שניים. מה המקור? דאו מקרו והויו הבן הבכור לשניאו. ואז, לא לבקר, אלא נוטל פי שניים. הפסוק מיותר, כי בהמשך מפורש שהבן הבכור היה לשניאו. אלא, מה הפסוק בא לומר? והויו הבן. עד שיהיה בן משעה סביי, בשעת הלידה יהיה ברור שהוא בן זכר. הרב נחם בריצו, כמו ארבעה להוסיף עוד הלכה. גם אף אינו נידון כבן סייר ומוירה, כזה טומטום שני כמה נמצא זוכר. דאומה קרוא כי אי יהיה לאיש בן סייר ומוירה, עד שיהיה בן משעה שבעיה. המימר רומא רובה להוסיף, אף אינו <אף> ממעט חלק בכוירו. דהיינו, אדם היה לו בכויר ופושוט, והפושוט הזה הוא טומטום. היה לו עוד בן, שהוא... רגיל, לא טומטום. הטומטום נקרא ונמצא זוכו. אז כעת יש כאן שלושה בנים. בחור, פושוט וטומטום שהתברר שהוא זוכו. האבא מת, אז כולם מקבלים חלק בירושה. הפכור נוטל פי שניים. לגבי חלק הפכור לא מתייחסים לטומטום כאילו שאיננו. הרשב"ם נותן דוגמה. נכסי אהב תשע הומונים. כל מנה זה מאה זוז, זאת אומרת 900. אז קודם כל מחלקים את הנכסים לשלושה. כאילו שאין כאן את הטומטום, יש כאן רק פחור ופושוט, מחלקים לשלושה, אז זה כדי לדעת כמה חלק הפחור, כמובן פי שניים כנגד הפושוט שהוא לא טומטום, אז מחלקים זאת לשלוש, ושלוש מאות זה חלק הפחור. אחר כך מה נשאר? שש מאות, שישה מנים, זה מחלקים בין שלושתם, כל אחד מקבל מאתיים. נמצא שהפחור נוטל חמש מאות, הטומטום והפושוט כל אחד מאתיים. אילו הוא היה ממעט בחלק פחור, אז היו מחלקים את זה כתחילה לארבעה חלקים, כי יש כאן שלושה אחים, ואחד מהם בכור שמקבל שני חלקים. אז כל, כל חלק 225, אז הבכור היה נוטל שני חלקים, זה 450, וכל אחד 225. מה המקור שנאמר? ויולדו ליבונים, ואז כתוב, אוי הבן הבכור, עד שיהיה בן משס לידה. כאלו בנים שהם משס לידה בנים, הם מעטים מחלק הבכור עירון. אבל כנגד הבנים שלא יתברר שהם, בחור, שהם זכרים בשס הלידה, הם לא ממעטים את חלק הבחירו. רב שיזבי עומר, אף אינו עיני מול ישמוינו. אפלו כעת התברר שהוא זכר, נקרא עוד לפני שמונה ימים. לא מלאים אותו בימים השמינים, חל בשבת, מסביר רשבם. דעומר קרוא, אישו כי סזריה ויולדו זוכו. ובימים אימו אל ודרשו חז"ל ובימים השמין אפילו בשבס. אבל ויולדו זוכו, עד שיהיה זוכו משס לידה אבל הטומטום שבשס לידה לא ידעו שהוא זכר, הוא לא נימול ביום השמיני, אם זה חל בשבת. אפשר ויאמר, כתוב בתרא תחילת פרשס תזריע, שהיא יולדת טמאה תומאס לידה אפילו שהיא לא ראתה אדם. אבל אם היא ילדה טומטום, אף אין אימו היא טמאה לידה. דאומקרו אישו כיסא זריעה ויולדו זוכר בתום השבע סיומים. עד שיהיה זוכר משס לידה. אז היא לא טמאה שבע סיומים. כמו כן, אם הטומטום נקרא ונמצא נקייבה, אומר הרשב"ם, היא גם לא טמאה שבועיים, כתוב אם נקייב עושה ילדה תומו שבועיים. צריך שיהיה ברור שהיא נקייב בשעת הלידה. בקשה הגימורי ממישנה מסכס נידו על רבשרוויה, מי המפה המפלס טום טום, וכל זמן שהוא לא נקרא, לא יודעים, זה זכר או נקבה. או שהיא פילה ואנדרואיגינוס, שיש לו גם זכות, גם נקבות. אז כיוון שספק תשב לזוכו בנקייבי. מספק, אז צריכים לחשוש לשני הכיוונים. המצד אחד יש לה ימי טומה כמו נקייבי. כתוב בתרש אם ילדה זוכו יטמעה רק שבעה ימים, אם ילדה נקי ויטמעה שבועיים, אז יטמעה שבועיים. עכשיו יש גם כולה ליולדס יש לה ימי טויהו. עד מלות ארבעים יום לזכר ועד מלות שמונים לנקבה, אפילו אם היא רואה דם, היא לא טמאה. אבל אי אפשר לתת לה רק ימי תואר של זוכו. ולכן, אחרי שנפחית את השבועיים שהיא טמאה מספק שמא זה נקי ואין, אז נשאר לארבעים רק עשרים ושש יום, רק עשרים ושש יום יהיה לה ימי טויהו. בשונה מזוכו שיש 33 ימים, לנקב יש הרבה יותר, יש לה 80 פחות שבועיים. אז מה רואים כאן? שטומטום הוא ספק סחר, ספק נקבה, ומתאמים את אמו. תיובטן הרב שרוויה, שהוא אומר שבכלל לא טמאה לידה. תיובטן, אכן הופרכו דברי רב שרוויה. אומרת הגיבור לימא, תאבי תיובטן הרב שזווי. כבר דורש גם את הפסוק הזה, עד שאיזוכו משס לידה למול אותו בשבת. אז הוא הדילגה בתומא סלידה. והטענא הזה אומר, שתישב לזוכו וננקם מספק, או נהג גימור על רב שיז וזה לא קושייה. תנא ספוקה מספקלה ולחומרה. התנא מסתפק, האם באמת דורשים ויולדו זוכו, כמו שדרשנו, שצריך שיהיה זוכו ברור משסליידה, בין לגמרי טומה, בין לגמרי מילה ביום השמיני, ולפי זה באמת, היא לא תהיה טמאה בכלל, אבל שמא לא דורשים ויולדו זוכו לזה, אלא לדרשה אחרת שהגימור דורשת למסכת סנידה, כמו שהחשב"ם מביא. לכן מספק הוא הולך לחומרה. רב שי זה גם מתכוון לומר שהמילה שלו לא דוחה שבת כי שמא למדים ביולדו זוכו שזוכו משעס לידה. אבל הרב שרווה וזה כן קושייה, כוארי דרש לקולי, הוא פוטר לגרם מטומאס לידה. ולכן הקשו עליו מהמשנה. שואלת הגימורי אי יוכה שיש לנו ספק, באופן שהטומטום נקרא בנימצא זוכו, יש לנו ספק אם היא מוטמעה לידה, או שהיא בכלל לא טמאה. אז למה נותנים לה ימי תויר של זוכו? כתוב לזוכו ולנקייבה. הרי שמא, הטומטום הזה הוא לא נקרא, שמא יקרה וימצא זוכו. ושמא נדרוש ויולדו זוכו לטהרת אם הוא מדין לידה, אז גם אם אין לה את הכולה של ימי טהרה. אז איך כתוב במשנה תשב לזוכו ולנקייבה ולנידה מבוהלי. דהיינו, יש לה ימי תומש לנקייבה שבועיים, אפילו שהיא לא ראתה אדם, שמא זה נקייבה. ומיד אחרי השבועיים היא רואה אדם, הוא לנידו, התמאה נידו, שמא זה זכר. ואז אנחנו דורשים ביולדו זוכר, וכיוון שהיא לא היה זוכר בשעה לידה, אז אין להם אי בכלל. והבח מאיר, הרשב"ם אומר, שרק אם זה זכר, אם זה נקי וכן טמאה לידה. לעיל אמרנו שדורשים גם נקי ו... אומר הרבח שהכוונה שאפילו אם נאמר ש... שבאמת רק בזכר דורשים, ונקבה לא דורשים, עדיין קוש ק... קשה. והרשב"ם מוסיף שהגימור בנידו מביאה כאלה משניות שכתוב לזוכו ונקי ונידו והיא מקשה, מה הכוונה לזוכו? תשע ונקי ולנידו. שבועיים תמיה נקי ומיד אחר כך עם איתרי אדם תמיה לנידה. מה יהיה נפקמיני מה שחוששים שזה זוכו? אז הגימור שם עונה שזה לחשבון ימי הנידוס והזיבוס כמו שהרשב"ם מעריך, לא ניכנס לזה כאן. הקופרונים קשה, אז אמת קשה על רב שיזבי. כי אם באמת זה ספק, אז צריך להיות כתוב שלא נותנים לה בכלל לימי טויה. אבל אין כאן טיופטק, כמו שאמרנו על רב שרווי רק קשי. כי באמת ייתכן שצריך להגיע את המשנה ולשנות בה שתישב לזוכו ולנקי ולנידו כעת חוזרים לתחילת הסוגיה. מה אמר הבאמי? שטומטום, שהוא נולד בכור, אפילו שאחר כך נקרב למצא זוכו, הוא לא מקבל פי שניים. עומר רובד תניקה בסדר הבאמי. כתוב, והויה בין הבכור לסניאו, בין... ולא יטומטום שיהיה בן בשס בשסליידה, בכור ולא יסופק. אמרת הגיבור הבישלמי בבן ולא יטומטום כדרבאמה, שאפילו שאחר כך הוא נקרא והוא נמצא זכר, כיוון שבשס שבשסליידה אלא ברור שהוא זכר, הוא לא נוטל פי שניים. אלא בכור ולא יסופק, להפוק כמים. מה דרושים המילה בכור, שדווקא בכור ודאי ולא ספק. אם לומר לנו שספק בכור לא נוטל פי שניים, ברור, מספק הוא לא יכול להוציא מיד אחיו. עונה הגיבור להפוק הם בידי דור אשרובה, רובד דרש מסברה. אולי עד הייתה הפ... את הדרשה של הפסוק, אחר כך חזר בו כמו שכבר נראה. מה הוא דרש? לדור אשרובה, שתי נושים, אדם שהיו לו שתי נשים, שיולדו בי זכורים ומרבה, עדיין לא היו לו ילדים, ושתי נשיו ילדו יחדיו במקום מרבה, מר... מקום חשוך, לא ידוע מי ילד קודם, מי הורי שישואינו. אז כמובן, שאם לא נולדו לו אחר כך עוד ילדים, אז זה לא משנה, הם התחלקו בירושה חצי חצי. 아, מה קורה אם נולדו לו כך עוד ילדים? וכעת, מה עם חלק בחוירו? זה בא ליטול חלק בחוירו, אומרים לו, מי מיהו שאתה הבכור? אולי השני הבכור, כך גם השני. אז יש להם עצה, כויסווין הרשעה זה לא זה. אחד מהם, הוא כותב הרשעה לשני, אני נותן לך זכות לגבות את חלק בחוירו שלי. ואז, זה שקיבל את הרשעה מגיע לאחים הפשוטים, אומר להם, מימו נפשך, אם אני הבכור, תנו לי בשביל עצמי, ואם לא, תנו לי בשביל אחי, כי הוא נתן לי את חלקו בהרשועה. שפסקנו הרי לעיל שיש לבכור קודם חלוק, יכול למכור, יכול להרשות, לכל מי שירצה. אז זה בא הפסוק לומר, דלא יכר רובע, כי אפילו שמעיקר הדין, למה לא? ברגע שכתבו הרשועה, גזי רס הקוסוב, שכיוון שבשעת הלידה היה ספק מי הבכור, עד כעת זה ספק, הקופונים לא יודעים מי הבכור, לא נוטל חלק בכור, אפילו בעצה הזו של הרשועה. עומא לרפופל רובע, כשהוא דרש זאת, והוא שולח רובין, דובור זה, כשלא ידוע מי הבכור, האם אפשר לכתוב הרשועה, שואלתי לכל רבו ישאי, ולא יאמרו לי דבו. ברם כך הומו משום רבי ענאיים. הוא קורל בסוף נישא, ואם בשעת הלידה ידעו זה הבכור וזה נולד שני. אחר כך הם התערבו ולא יודעים מי הבכור. כה איסוין הרשועה זה לא זה. כה היה בכור ודאי שעה אחת מספיק לי. לא יוכרו, אין כה איסוין הרשועה זה לא זה. הרשב"א מסביר, יש לי פסוק בכור ולא יסופק, אני ממעט רק את הרחוק יותר, שמעולם לא הוכר שהוא הבכור. אם הוא כבר הוכב אחר כך התערב, זה אני לא ממעט. אז ממילא, אז איך אתה דורש ככה רובה? הרשב"ם אומר, שאמיניה שככה לא חי, שאם הוא כה בסוף ניסה, עומד, באמת כותבין הרשואה, אבל אם לכתחילה לא הוכרו, לא כותבין הרשואה, לא יכולים ליטול חלק בחירו. אז רובה שמע זאת, אז הוא התחרד באמת, עוד או הרוי כרובה המוירה לי ודורש. בזמנם, הרובה, כל הראש אישי והסאם, אמרו את הדרשה, והיה מתורגמן, המוירה קוראים לו. שהוא חזר על הדרשה בקול, אז הוא העמיד אותו מחדש את המתורגמן, הוא אמר אני רוצה לחזור בי. בדור אשכר דבורים שאומרתי לכם תוהו סם ביודי. מה שאמרתי שכותבים הרשועה זה לא זה, גם אם לא נודע אף פעם מי הבכור, לא. ברם, כך אמרו משום רבי ינאי, אוכר בסוף ניסער וכויספין הרשועה זה לא זה. לא יוכרו אין כויספין הרשועה זה לא זה. מביא הגימור שולחו לי בני אקרד דאגמל לשמואל. מחוז האגמים הם, התושבים שם שלחו לשאול את שמואל, ילמדנו רבינו או יהיו מוחזקים בזה שהוא בכור, יודעים כולם שזה אחד האחים, הוא הבכור. אומר הרשב"ם, אין עדים שמעידים שהוא נולד ראשון, אז ברור שהאב לא יכול להתווכח עם העדים. יצא הכל, ועומר רוביבאל, אחר, הלך אחר, בכור מהו, האם האב נאמן כנגד החזוקה שבידינו, או לא. שולח לו, שלח להם כך, זה ספק. ספק מי הבכור, האם האב נאמן והשני הבכור, או האב לא נאמן והראשון הבכור. קויס ונרשוי זה לא זה, כדי שיוכלו ליטול חלק בחוירו, צריכים לכתוב אחד מהם לשני פרשוי, וכך הם יטלו את החלק בחוירו, התחלקו בזה. שואלת את הגמור המון נפשוך, מה הוא סבר שמואל? אי כרבונו סביר אליה, שהזכרנו נראה לאלון, שהחכמים סוברים, שהוא האב לא נאמן כנגד חזוק, לישלח לו כרבונו שהראשון הוא הבכור. אי כרב יונס סביר אליה שהאב נאמן, ליש לחלוקה כרבי יהודה שהשני הוא הבכור. עונה גמור המספק אליה היא כרבי יהודה היא כרבי לכן מספק הוא אמר לא הוא ולא הוא יכולים לדרוש חלק בחוירו. רק על ידי שיכתבו הרשוי הזה לא זה. מהי? מה זה רבי יהודה וחכמים שהזכרנו? נתניה. כתוב כס הבכור בנסנוע יקיר. זה פסוק מיותר יקיר יקירנו לאחרים. רבי יהודה אומר האב הוא יקיר הוא יאמר לנו מי הבכור. מכאן אומר רבי יהודה נמון או דומלמה זה בני בכור אפילו שמוחזק לנו עד כעת שאח אחר הוא הבכור. הוא מוסיף רב יהודה, וכשם שנמון אודום לאימר זה בני בכור, כך נמון אודום לאימר זה בן גרושו וזה בן חלוצו. הבן הזה, הוא נולד לי מאישה גרושה, ואני כהן, אז הוא חולול. אני גירשתי אותה וחזרתי התחתנתי איתה, או שלכתחילה לקחתי גרושה, או שהתחתנתי עם חלוצה. דהיינו, היא קיבלה החליצים מהיורם שלה, זה אסור מדי רבונון לכהן התחתן, ואז הבן הוא חולול מדי מאיפה המקור שנאמן גם בזה? אומר הרשב"ם, סברא הוא, מי דכסיב יאקר, שאב נאמן, מה לבכור, מה לי אחר? הוא נאמן הכל יוחסין. טויסס חולקים שיש כאן כן מקור בפסוק, איינשום. וככלו אמו אומרים, אינו נאמן לא בבכור ולא בכל לא. עול. אם יש לנו חזוק על אדם אחר, שהוא הבכור, אז אהב לא נאמן כנגד החזוק. אומר לרב נחמן בריצוק לרוב, מי ישלמה לרבי יהודה, אלא דכסיב יאקר, שאהב נאמן, אלו לרבונו יאקר לא מולי. עונה לו רובע בצוריך הכירם, באופן שאין חזוקה, הגיעה כמשפחה מחוץ לארץ, לא יודעים מי הבכור מי הפושוט, וזה ודאי שהאב נאמן, זה הפסוק בא לומר לדעס חכומים. זאת אומרת הגמור אלה מיינכסי, למה צריך את הפסוק? למיס ולפי שניים? שהוא יקבל פי שניים בחלוקה של הירושה של האב? לא יהי לאחר אם היה אדם זר, אילו בואי למיס ולמתונים מלא יויב לי, האב לא יכול לתת לו למתונים? אז יש לו מיגו, למה צריך פסוק? אז הרשב"א מסביר שהקושייה רק לפי חכומים. לפי רבי יהודה יש כאן חידוש גדול, שהאב נאמן אפילו כנגד חזוק והוא יטול פי שניים. הייתי אומר, נלך בשר החזוקי וייטל פי שניים למוחזק לנו שהוא בכור. והאב אין לו מיגו שיכל לתת לו מתונה, כי לא אומרים מיגו כנגד עדים. הוא נתן מתונה, נתן, כל מה שהוא לא נתן מתונה, רק הוא אומר זה הבכור, אין לו מיגו, כי לא אומרים מיגו כנגד עדים, כנגד חזוקי. אלה לפי חכומים, למי נפקמינא ביקיר, אין חזוק אין אגדית, שאב נאמן להכירו לאחרים? תאר לעצמך שהאבא אומר, אני נותן מתנה לבן הזה כך וכך. אז ודאי שהמתנה חלה. לאדם זר יכול לתת מתנה. אז ברור שיש לו מיגו. במקום לתת מתנה, אם הוא שקרן, נחליט לתת לו מתנה. אז ברגע שהוא אומר, זה בני בכורי והוא קבל פי שניים, אז ודאי שהוא נאמן, לא צריך פסוק לזה. או נהג אימור לא הצריכה, מתי צריך פסוק? לכאלה נכסים שהאבא לא יכול לתת. מה הכוונה? בנוחוסים שנופלו לא, לאחר מכאן. הוא אומר זה בני בחוירי. אז הוא יקבל פי שניים גם בנכסים שיגיעו ליד לידיו אחר כך. על זה אין לו מיגו, הוא לא יכול להקנות את זה לבכור הזה. כן אודו מקנה דבו שלא בוא לאוילום. אומרת הגיבור לרב מאיר, דומה אודו מקנה דבו שלא בוא לאוילום, יאקר לאומלי. ברשב"ם מוסיף שהקושייה היא, הרי מי כאן המחלוקס? רב יהודה וחכמים. אנחנו עוסקים בדעס חכמים דרבי יהודה. מי זה חכמים דרבי יהודה? בפלוגתא דרבי יהודה רב מאיר. ורב מאיר הרי מה היה צריך לשקר בו לומר שהוא הבכור, יכל לתת לו במתנה את הנכסים. עונה הגימורי בנכוסים שנוף שנופלו לקשו גויסס. גויסס הוא כחי לכל דבריו, אז הוא יורש. ממילא, מה יקרה, האדם הזה אמר על אחד הבנים, הוא הבכור. אז מה אמרנו? ודאי שהוא נאמן, כי אם הוא היה רוצה, היה יכול לתת לו מתונה. אבל מה יקרה כשהאב הזה יגסוס, ותיפול לירושה למשל מאבא שלו, מדות שלו? הנכסים האלו, הוא יורש אותם. אבל הנכסים האלו הוא לא יכול להקנות אותם לאחרים. גויסס לא יכול לדבר, אין לו כוח לתת מתונס. והכלל הוא, אפילו לרבי הראשון דו מקנה דובו שלו בוא לא יילום, זה רק כאלה נכוסים שכשיבואו לידו יהיה לו כוח להקנות אותם. אז יכול כבר כעת להקנות אותם. אבל כאלה נכסים שכשיבואו לידו לא יהיה לו כוח להקנות אותם, הוא לא יכול להקנות אותם כעת מראש. ממילא כשאבא אומר שבני זה בכור, הוא נאמן גם לגבי נכסים. שיפלו לו כשהוא יהיה גויסה, שהבכור יטול פי שניים, ובזה אין לו מיגור. הוא לא יכול לתת את זה בטון לגמרי דס רב מייו, לכן צריך פסוק יאקר. הרשב"ם הוסיף לכאורה יכלו לומר, שהנפקמין נהי לנכסים שיבואו אחרי מיסה, אחרי שהוא ימות, יגיעו נכוסים. אומר הרשבא, בזה גם בכור לא נוטל פי שניים, כי זה הרי ראוי, ועם בכור לא יטל ברוי כבמוחזק. מביאה הגימורת, תונו רבונון, אוי ומוחזק עם בוי שהוא בכור, ואו מורב על אחר, על אחר שובכו, נמונעב, או אוי ומורזקים בואי באחד האחים שאינו בכור, אלא אח אחר הוא בכור, ועומא עובי בכוירו, אינוי נמון. אז הברייס הזה הוא מאוד מעניין את אומרת הגמורי. רי שרב יהודה שאב נאמן, וספר רבונו שאב לא נאמן כנגד חזוקה. אומר רבי יחנון, אומר בני הוא, האדם אומר, האדם הזה הוא בני. וחוזה ואומר עבדי הוא, אינוי נמון. והרשב"ם אומר חידוש, הראשונים חולקים על הרשב"ם. שלא רק אם הוא חזר בו אחרי זמן, אלא תוך כדי דיבור, נראה לאלון. ברוב דין האתרת, תוך כדי דיבור כדיבור. אם לפני שעבר זמן שיכל לומר שולמי מלך או רבי, הוא חזר ואומר, לא, הוא עבדי, הוא לא נאמן. אבל להפך, אם הוא אמר, עבדי הוא, וכל זאת הוא אמר, בני הוא נאמון. כי הוא לא סותר את דבריו הראשונים, הוא מפרש אותם. הוא מפרש, למה קראתי לו עבדי? דמשם יש לי קדקומה, הוא משמש אותי יותר מדי, לא כמו בן, אלא כמו עבד. אבל באופן הראשון הוא לא יכול לפרש ולומר בני הוא. אחר כך אומר עבדו, התכוונתי לומר שבאמת הוא שלי, רק הוא משמש אותי כבן, אני אוהב אותו כבן. אומר הרשב"ם כי אין דרך לקרוא לעבדו בנו. ממילא אנחנו נלך אחרי טענה ראשונה, כיוון שהאחרונה היא לא פירוש של ההכחשה. יודע ספי מן אותו ירוק שאמר בני כמו שכתוב ויקיר, וכי שהגיד שוב ונכוי זרום אגיד שהוא עבד. בחילופי הבייס המכס, כשעוברים במכס, אז ההלכה היא בדיוק להפך. אוי או אוי וראו בייס המכס, ואומר למוכסים בני הוא. אני לא צריך לשמור לעבל... עליו מכס, זה לא נכס שלי, זה בני. וכל זאת אומר, אחרי שהוא יצא מהמכס, הוא אומר, עבדי הוא, נמון. כי אנחנו אומרים, מה שהוא אמר מקודם בני זה רק להתחמק מהמכס. אבל לא אומר, עבדי הוא בשעה שעברו במכס. אחר כך כשיצאו, וכל זאת אומר, בני הוא. אינו אינם מון, כי ודאי שהוא עבד, כי אם היה בנו, הוא לא הולך להפסיד סתם כסף, לומר למוכסים שהוא עבדו ולשלם עליו מכס. בקשה הגימון רבי ירחנון, על החלק הראשון של רבי ירחנון, מי סווי, או יום משם שכבן, הוא שימש אותו כבן, הוא הלביש אותו, הנעיל אותו, הוא לא עשה איתו אבוי דס עבד, רק הדברים שבן עושה לאביו, הוא ובו ואומר בניו, החכה וחוזה ואומר עבדיו, אינו אינם אומר הרשב"ם רבו סנוקת, אפילו שהוא משמש אותו כבן, ייתכן לומר שמשהו קרה לו בן בהתחלה, כי הוא משמש אותו רק כבן, אפילו שהוא עבד בכל זאת. כי הוא חזר ואמר, עבדי אינוי נמון, נלך אחר לשון ראשון, כי ודאי שהוא בנו, כי אין דרך לקרוא לעבדו בנו, אפילו שהוא משמש לו כבן, שאין האדון מחבבו כל כך לקרוא אותו בנו. זה מתאים דברי רבי יחנון אבל מכאן קושייה רבי יוחנון. ממשיכה, אוי או משם שכעבד. ובו ואומר עבדי הוא, ובכל זאת הוא בני הוא, אין אין אמון במה שאומר בני. ואפילו שייתכן שמשהו קרה לו עבד, כי הוא משמש אותו כעבד, כמו שרואים באמת, הוא עובד קשה כמו עבד, לא. אז כושייה רבי ירחנון, שהוא אמר, שאם אדם אומר עבדי ובכל זאת הוא אמר בני, אז נאמן, אפילו שלא ראינו שמשמש אותו כעבד. כל שכן, כשאנחנו רואים שמשמש אותו כעבד. ואברייסא אומרת שאפילו כשהוא משמש אותו כעבד הוא לא נאמן כשהוא אומר לו בסוף בני הוא. כל שכנים לא ראינו שמשמש אותו כעבד עלי שלא נאמן. קושייה רבי ירחנון. אומר רב נחמן ברי צחוק. בוודאי רבי ירחנון צודק. אדם שהוא אמר על אחד שהוא עבדי וחזר ואמר בני הוא הוא נאמן. מה שהוא אמר עבדי הוא משמש אותי כעבד. עושה בברייס מדובר דקורלי שקוראים לו. הרשב"ם נראה שהוא דקורלי. שהוא קרא לו עבד מיצר מאו. עבד שסמוכים לי בגבולו מהזוז, זאת אומרת עבד גמור. מה עם מיצר מאו? מיצר עבד מיוזוזי. יש לי בגבולו מהזוז, הוא שווה לי מהזוז. אז ממילא, אחרי זה הוא חוזר ואומר בניו, הוא לא נאמן. כאילו היה בנו, אולי קורא לו אבדה עבד מיצר מאו, אפילו שהוא משמש לו כעבד. לא קוראים כך רק לעבד שהוא שווה כסף, לא לבן. אבל באמת אם הוא קורא לו סתם עבד? נאמן לומר שהוא בנו והוא קרא לו עבד, מחמד שהוא משמשו כעבד. עד כאן דף קח"ז.